היום אני אלמד אתכם להכין חצילים ברוטב עגבניות. חתכתי אותם מבעוד מועד, בזקתי עליהם מלח. אני מייבשת אותו כדי שלא יספוג שמן. למדתי מאמא של רן, רבקה. אמא של רן למדה מאמא שלה, סבתא שושנה. אני מתארת לעצמי שסבתא שושנה הייתה מבשלת מספר דברים. אמנם היא מתוארת כנסיכה, אבל היא רצתה מאוד כנראה להיות אחת שבאמת מאכילה את הילדים שלה. אנחנו נוסיף שמן למחבת. אני מדליקה מראש את המחבת, כדי שהשמן יהיה חם. אנחנו עוטפים את החציל בעדינות. כל חציל מקבל טיפול אישי, שהקמח יכסה אותו. חשוב מאוד. הפרוסות הן בגודל ברוחב של סנטימטר, משהו כזה. אני מכניסה את החצילים לתוך הביצה שקשקשתי, ומהביצה הזאת אני דואגת לכסות עוד פעם את החצילים. עכשיו אני מעבירה את החצילים למחבת. יש צבע נהדר לחציל כרגע, והוא רך גם. אני חושבת ששושנה לא בישלה, סבתא שושנה לא בישלה. אבל אם יש משהו שהיא כן עשתה, אז יכול להיות שהיא הוציאה את זה מהעוזרת הערבייה שלה. המקור הוא ערבי, על בטוח. אני מעבירה את החצילים לסיר, אחד אחד, שכל אחד יהיה לו את מקומו הרצוי. נתחיל להכין את הרוטב. לכמות של החצילים מספיקים לי 200 גרם. זה רסק העגבניות שסבתא רבקה, אמא של רן, לימדה אותי להשתמש ברסק הזה, וזה מה שאני ממשיכה לעשות. אני מוסיפה כרגע מים לרסק. זה צריך להיות דליל, כי עם הבישול הנוזלים מתאדים. אמא של רן לימדה אותי שצריך אבקת שום, לא שום קטוש. אני לא יודעת באמת כמה אני שמה, אבל זאת הכמות שאני שמה בדרך כלל. בואו נדבר על כף. כף אחת, ותכף נראה. עכשיו מלח. כף מלח. ואני תכף אוסיף גם סוכר. כף סוכר ועוד קצת. ואחר כך נטעם, נראה מה צריך להוסיף לכל החבורה הזו. אני אביא לכם איתו. עכשיו אני שופכת את הנוזלים שהכנתי, רסק העגבניות וכל השותפים שלו, לתוך הסיר. על החצילים. צריך לכסות את החצילים. אני מחכה שזה ירתח, ואז אני מעבירה את זה לאש קטנה יותר. משהו בערך בין 25 לחצי שעה. יפה. מעולה. מנמיכים קצת את האש. אני לא מכסה את הסיר, אני רוצה בעצם שהרוטב יצטמצם. כשיסתיים הבישול, מחכה שהחצילים יתקררו, מעבירה אותה לקערה, מכסה. זה כל כך רך, זה כל כך כיפי כזה. טעים מאוד. מאוד טעים. מומלץ.